מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיתן עמי. ערב שבת שלום, פרשת השבוע פותחת בפסוקי הקורבנות, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. ושואל האור החיים הקדוש, היה צריך להיות כתוב בפסוק, אדם מכם כי יקריב קורבן לשם. באורו של דבר, עיקר הקורבן... כשהאדם מקדיש לשם את כל רצונותיו. מכם לא מדבר על האדם, אלא מדבר על סוג הקורבן. הקורבן הוא מכם, אדם מקריב את עצמותו. וכפי שאמר שמואל הנביא לשאול המלך, החפץ לה' בעולות וזבחים, הנה שמוע מזה וכתוב. וכך מצינו בתורה לגבי קורבן עולם. ועשית עולתך הבשר והדם. שהכוונה היא כי עצמות ההקרבה והקרבן זה בשרו ודמו של האדם עצמו. וכך אנחנו אומרים בתפילת ראש חודש, ושעירי עיזים נעשה ברצון. גם בזמן שאין לנו את בית המקדש, אנחנו נוכל לקיים את הקרבת השעירי עיזים על ידי הקרבת הרצון עצמו לפני השם כשהתורה פותחת בדיני הקרבנות, היא פותחת תחילה בהבאת קורבן העולה, אדם כי יקריב מכם אם עולה קורבנו. לפי ההלכה, הרי חטאת קודמת לעולה, ומדוע פותחת התורה דווקא בקורבן העולה? התורה פותחת את סדר הקורבנות לפי המהות, לפי החשיבות, והיות שקורבן העולה היא כולה לשמיים, לכן היא מעולה משאר הקורבנות. וכך מצינו במתן תורה. ויקריבו עולות, ויזבחו שלמים, כי אז אם היו בשיא שלמותם, ללא חטא, ללא צורך להקריב את החטאת לפני העולה, זו מגמת הקורבנות. וכבר בראשית הבריאה, כותבת התורה על קורבנו של קין, שהוא הביא מפרי האדמה, מנחל השם, ואילו הבל הביא גם הוא מבכורות צונו ומחלבי עד. הבל לעומת קין, ביקש את עצם הקרבה אל השם, קורבן מלשון התקרבות, וזה הדיוק של הפסוק, והבל הביא גם הוא, הכוונה גם את עצמו. וכך אמרו חז"ל, ונפש כי תקריב. נפש נאמר דווקא בקורבן מנחה, שדרכו של האני לא קורבן מנחה, ומעלה עליו הכתוב כאילו הקריב את נפשו, נפשו הכוונה את רצונו. על פי ההלכה, אדם שמסרב לקיים את חובותיו, כופים אותו לרצונו עד שיאמר רוצה אני. ומדוע הלימוד על דבר כל כך עקרוני, נאמר דווקא בפרשת השבוע ודווקא לגבי הקורבנות. וכפי שאמרנו, כי מהות הקורבן זה הרצון והחפץ והתשוקה של האדם להתקרב את השם. לכן דווקא כאן בא הלימוד על כוח הרצון הטוב של האדם שחבוי בתוכו פנימה, ועלינו לגלות את עומק ליבו הטוב. בשעות הבוקר בתפילה, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וחוף את יצרנו להשתעבד לך, ומבאר השפת אמת. מי שרוצה להיות באמת תחת מלכותו יתברך, יכול לפעול שיקופו אותו מן השמיים אם רוצה בכך, כי הכל תלוי ברצונו של האדם. ועל כך אנחנו מתפללים, ואשב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל הכוונה, אישיותו של ישראל, האדם עצמו, הוא הקורבן האמיתי כשהוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. וכך התבטא אחד מגדולי ישראל, רבי יצחק אוטנר, זכר צדיק לברכה, בלבבי משכן אבנה להדר כבודו, ולקורבן אקריב לו את נפשי, את נפשי היחידה. שבת שלום לנו ולכל ישראל.